בסדר, תמשיך מתוקי. אצלי. סתם. אני בוחר. בית המשפט. פוק פוק פוק. אני רוצה לראות שאתה צובע בלי לצאת מהקווים, תראה לי. אני מצלמת אותך. צריך איך לראות את הסרטון? כן. אז תמשיך לצייר, כדי כך תוכל לראות את הסרטון שלך. מה? אני עוקף אותך. וקודם הוצאתי הכל לשולחן. אולי הוא יחזור חזרה לתא השני. תבדקי בתא השני. הנה, הכל פה רוצה. הנה, הכל פה, נשמה. הנה, הכל פה. יענו, עוד שניות, תמשיך מתוק, אני באמצע להסריט אותך. זה זנב ארוך. זה נראה פרפורת. זה פרה. חתולה. חתול? איך החתולה מייללת? חתול הוא ככה עושה. איך חתול עושה? איך הוא עושה? חתול עושה. אתה יודע שאמא שלו הסריטה אותו שאומר מזל טוב לעלילי קריב? שנייה, תמשיכי לצבוע, נו, המצלמה סתם עובדת. שנייה, אנחנו רוצים בסוף להראות לך את הסרטון. יופי, תביא את טוב. אפשר את הכתום? נו. חמוש קטני לו, נו. תודה רבה. חמושקה אלופה, כל הכבוד לך. הם נכנסים יורדים לי כל זמן. תסדר אותם. נסדר אותם. אתה חמוד. אני לא חמוד, אני מתוק. אני גרוף בפרצוף. זה לא מחודד מספיק. רוצה לחדד? חושבת תחובי מחדד? אין לך. איך אתה בלום שסר? איך אתה בלום מסר לי? אתה יכול להחליף צבע אחר אם זה לא נוח לך. זה נוח לך, זה מחודד. אבל נוח לך לצבע עם זה, אתה מצליח? אם לא, אז תחליף צבע. אני מצליח. זה נראה פרה אדומה. אמא, אחרי זה נראה פרה אדומה. חתולה. זה נראה פרה אדומה. מיהו. כל הזמן מגרה אותי, ארטיקים שילדות מקבלות. כן? אני מתגרה. חשוב את הכל בסרטון, אז נדבר על זה עכשיו. את יודעת מה מגרה אותך? צילומים! סעל, שטושים. שראינו, לא תחלם בבית. באמת? דווקא שראינו בחנות, אז אמרתי, אולי כדי שלא נקרא את זה. כדי שנעשה. לאף אחד גם טושים. אני רוצה טושים. אמא, אני אוהב חצילים. אתה אוהב? כל הכבוד. אני אוהב חצילים. מגיעים. לפרוח או צהוב. זה מגיל חצילים. אני אוהב. לא מעניין אותי. זה מגיל. כואב לאצבעות. אוי, זה קשה לך? כן. יש לך כוח להמשיך עוד טיפה? כן. כל הכבוד אלוף. כמעט לא נשאר לי כוח. צריכה כתוב. אולי תעשה בצבעי עיפרון, יהיה לך יותר נוח. כתוב. אולי תעשה בצבעי עיפרון. ראש. כן, יכול בצבעי עיפרון. אז נעשה בצבעי עיפרון, יהיה לך יותר נוח. ירוק! לא, שנייה, תיקח את הצבעי עיפרון, יהיה לך יותר נוח מהצבעים הרגילים. לא רוצה? זה פחות מאמץ נראה לי, תנסה. אתה רוצה לנסות? לא. איך נשלח? זה לבת שלה? תמר.
תודה שלנו. וכאן שלי? לא, לתמר. למה צריכה את זה עליו? לא כי צריכה גיל 4? כן. למה? כי המורה שלה אמרה לצלם מגיל 4. למה? למה המורה שלה אמרה? למה? אני לא יודעת, ככה המורה שלה רוצה. רוצה שאני אראה גדול בין 5? כן. למה תצלמי אותי גם? אבל צריך לעשות אותו בנפרד. עוד 2 דקות אני גומרת. עוד 2 דקות ויראה לך? כן. תשימי לב מה יש לך. לא. נשאר לך גם כבשה. חשבתי שזה דבורה. כבשה. אוי רבי קל מוישי היקר. דחות שיראו שהילד עושה את המדיח ממנו. אני מחליף צבע. בעצם אתה לוקח עכשיו. רגע, אל תפס על השולחן, אני אקרב לך את זה. שב רגע, אני אקרב לך, תחזור חזרה. תרד לכיסא שניאור, שב יפה. אוי רבי קל מוישי. הכל יפה. תאמים. צבע אתה ממש מדויק. חוץ היי, גם אני. זה לא פייר, את אומרת רק לה? גם אתה, שניאור, אתה צבע מאוד יפה ומדויק, כל הכבוד. צבעוני. זה שלופי. זה מחודד אבל? נראה לי שכן. איזה צבעוני כבשה? כבשה היא נבלה. טוב, אני עושה. זה טיפה לא... זה לי לא משכיח אותה. טוב. טוב, אני אקח לך. אולי יש עוד צבע חוץ מצבעים שכבר עשיתי. תעשי בצבעי פה, יהיה לך יותר קל. יש את הצבע נערך. צבע מאוד. בוא נראה לך איזה צבע. אני יודע. כחול. יש גם צבע כחול. בטח לתת לי. יש גם... רוצה איזה את רחמונד הזה? לא. טוב. אני לא רוצה. לקחתי סגול, אין מה לעשות. סגול דווקא זה. סגול זה מאוד יפה. הרבה זמן לא עשיתי סגול. אתה עושה בסגול? כן, אני אוהבת. גם לי. צבע כזה חלש כזה יפה. נכון. אתה כבר עשית כמעט חצי חתול. אתה כבר כמעט מסיים, אתה רואה? שים לב. לא נכון. לא, אני מדברת על החתול. עשית כבר כמעט חצי גוף, נכון? אתה עוד גם מסיים את הגוף שלו, כל הכבוד לך, אלוף אתה. אופסי. מה אופסי? יצאת? אם אני עשיתי שחור, הייתי ממש יום. לא, יש מלא, קריאה, יש מלא, תחפשי דף אחר. שחור. לא, יש מלא דפים. למה עשית שחור? שעשיתי אותו ברווז. לא, אז תקריא אחר, נורא. טוב, יש לך כל כך להמשיך עוד? כבר התעייפת. לא התעייפתי. חתול, איזה צבע הוא? יש חום, יש לבן, יש שחור, יש כל מיני. יש כאלה שמעורבבים. יש ורוד. יש חתול ורוד. פעם לא ראיתי. גם לא ראיתי חתול ורוד. פעם אחת ראית חתול סגול? לא. מה הקשר? יש רמזור ירוק, יש רמזור כחול, יש רמזור כתוב, יש רמזור... יש רמזור סגול, ויש רמזור תכלת, ויש רמזור צהוב. אתה רוצה להמשיך עוד? שכבר אין לך כוח. זה אני לא משקיעה כל כך בכיסא. אני מסיים אותך בחתול. לא, אני כבר סיימתי, אפילו את הדשא ואפילו את הברווז. הראה לך?
אני אסיים אותך.